בבוקר, ואתה אומר, מה אני חושב? שיותר טוב לעבוד או שיותר טוב לשבת בבית? או שזה לא משנה? כי כדי שאני אקום, אני צריך לחשוב שיותר טוב לעבוד. כי אם אני חושב יותר טוב בבית, אם אני חושב שיותר טוב לשבת בבית, מספיק 51%, מספיק 50.01% שאני חושב שיותר טוב לשבת בבית, אני לא הולך לעבוד. אפילו אם אני חושב שזה שווה, אני גם לא הולך לעבוד. למה שאני אשנה? כדי לחשוב שאני צריך לעבוד, אני צריך לחשוב שזה 50.01 יותר טוב לעבוד. ואם אני ממש צריך, ואם אני חושב שזה 100% יותר טוב לעבוד, אז אני ממש אתאמץ לעבוד. אני ירוץ לעבוד. נשען בעבודה. עכשיו, הרעיון הוא שכל זמן שבמוח, אתה לא מסוגל לחשוב שזה וזה בו זמנית אותו דבר. אז אתה תמיד נאחז, או נאחז יותר טוב זה, או נאחז יותר טוב זה, ואז יש לך את הקונפליקט. מצד אחד אני חושבת שהמציאות מושלמת, אז מהצד שאני חושבת שהמציאות מושלמת, למה שאני אעבוד? ומצד שני, אני לא חושבת שהיא מספיק מושלמת, כי אני חושבת שזה לא מושלם שאני לא עובדת. אולי אתה מושלם בזה שאתה גם עובד. אולי. אני מושלם שאתה גם בזה שאתה לא עובד. יפה, אבל אם אתה חושב שזה מושלם... זה מושלם. אם אתה חושב שזה תמיד מושלם, למה שאני אשנה? כי המציאות היא כאילו בשינוי תמידי. אז שהיא תשנה, למה אני צריך לשנות? שהמציאות שלה, שהמציאות תעבוד, למה צריך לעבוד? המציאות? שלא שני. לא, לא. תקשיב, כדי לעבוד, אתה צריך להגיד, כדי לאכול, אתה צריך להגיד, לא טוב שאני רעב. אי אפשר לאכול ולהגיד טוב שאני רעב. לא שאני קיים בכלל, זה גם אותו דבר. שנייה. המציאות היא מציאות. אני חלק מהמציאות, נכון? אולי... אבל אני לא מספק אותה. מעצב שאתה חלק מהמציאות, הכל מושלם. גם אותי, תשמע. אני כאילו, אני מסתכל על זה כאילו, מסתכל עכשיו על המציאות. המציאות מושלמת, המציאות אין לה טוב, אין לה רע, אין לה צריך, אין לה אין ואין לה יש. מציאות, בסדר? תוריד את האש אליהם, לא מבין, סתם זרקתי. המציאות היא פלקט, תמונה, בסדר? שזז. אין שם טוב ורע. עכשיו אני, בגלל שאני מקבל את המציאות, בעיניי, כשאני מקבל את המציאות, ואני, יש לי תחושות של עונג וכאב, ושאני כאילו הולך יותר לעונג ופחות לכאב כדי לשרוד, כי זה... לא, זה לא נכון. זה לא נכון, אבל אם אתה חלק מהמערכת, המערכת מחליטה מה תעשה מתי. לך אין בחירה בכלל. אז בואי נשנה את המילים. יש לי בחירה מסוימת. יש לך, אז אתה לא חלק מהמערכת. אה? אז אתה לא חלק מהמערכת. למה? לעצבה יש בחירה לפלזוז. לא, רק שנייה, אתה בן אדם ויש לך לב. מה, ללב זה לא חלק מהמערכת, אבל יש לו פקודות שלו? אין לו. אין, הוא יכול פתאום להגיד, שמה, אני לא עובד? לא, אבל זה לא שלו, זה מה שהחליטו לו. בסדר, אבל זה חלק מהמערכת. אם אתה אומר, אני חלק מהמערכת, אז בכל מקרה אף אחד לא שואל, בורק ברכב מחליט באיזה מהירות להסתובב, תלוי מה הרכב נוסע, מי שואל אותו איך לזוז. האצבע הזאת היא מחליטה מה לעשות, אני יכול להכניס אותה לאש, כי ככה אני רוצה, ואני חוזר. בואו נתקדם שלב כדי שאני אביא יותר טוב. בצבא, נכון? יש חיילים, יש מפקדים, יש זה, אבל לכל אחד יש גם חופש מסוים לעשות משהו, לחשוב. כי אתה לא חלק, כי אתה גם אינדיבידואל. אבל פה אתה לא אינדיבידואל, אתה חלק מגוף. אך שנייה, אבל אם בצבא אתה... בוא נעשה המשלה, משהו שאני יכול לקחת. אבל זה לא דומה. למה, רגע, למה אני פה לא כאילו אינדיבידואל? כי אתה חלק, כי אתה אצבע בגוף. אמרת, יש מציאות שתמונות זזות, ואתה תמונה שזזת בתוך סרט. לא, אז השאלה היא שהיא כאילו... לטום וג'רי, יש קצת בחירה. יש אם כן, אז בשביל מה אנחנו סתם כאילו קשקשים. כשאתה חולם חלום על עצמך... אז בוא נעשה ככה שאתה תתבונן בדבר. עכשיו נמשיך הלאה. זה נושא חדש. לא, כי אתה מתחיל לתת לנו, זה תיאוריה. לא משהו תיאוריה. טוב, רגע, אבל למה שאני מסביר עוד פעם, תקשיב, יש את מנגנון. את זה אורגניזם. מנגנון, ישות, משהו. כל אחד על השני. שיש בתוכו... זה נפלא. זה לשנות אורגניזם. בסדר, כן, סבלנות. מה זה אורגניזם? אין לי מושג. אורגניזם, אתה אורגניזם. חיה זה אורגניזם. מה זה אורגניזם? אתה אורגניזם. זה לא אורגניזם. אני מקבל פה אחר שהוא ישיבות, כאילו, בסדר. כסתם, כאילו, לא משנה. התייאשתי. אפילו שאומר התייאשתי, זה ל-30 שנות הקרובות. לא, בין סתם, כמובן. אני זורק. זרום, או, מזל טוב. אבל אל תתייאש, כאילו אתה משיך להתייאש. אבל עד הסוף. אני מסביר עוד פעם, את
זה גוף, ישות, משהו, מחשבה, שיש לו שני כוחות. אחד רוצה להתחדש ולשנות, אחד אומר, עזוב, לא רוצה לשנות, הכל מושלם. עכשיו, הקטע הוא שהם רבים. אחד אומר, שנה, אל שנה, שנה, אל שנה. עכשיו, אני מספר לך שמתי יהיה סוף למריבה הזאת, כששני הכוחות האלה ישלימו. אם הם לא יריבו יותר על לשנות ולא לשנות, אם כשתראי שניים ותראי אחד יהיה לך אותו דבר, דוגמה, תראה פה איקס אנשים, נגיד שהיא רואה אפס אנשים. עכשיו, יש הבדל בחוויה בין איקס אנשים לבין אפס, נכון? ביום שלא יהיה לך הבדל בין אפס לאיקס, זה לא אומר שתמיד תראי אפס, זה לא אומר שתמיד תראי איקס, אבל אין הבדל. רגע מביאים לך שלושה תפוחים, או מביאים לך תפוח אחד, או מביאים לך אפס תפוחים, או מביאים לך שלושה מיליון תפוחים. אם את חווה הבדל בין הדברים, אז או שאת נמצא, אז את נמצאת על הסקאלה של ההפרדות. אז מה אני אומרת? רגע, רגע, מה אני אומרת? כי מה שקורה אצלך, קופצת לך מחשבה, לכי תעשי משהו, אז אני אומרת, אבל למה שאני אעשה? אבל זה טוב לי איך שאני עכשיו. ולמה זה? כי יש לך נפרדות בראש. זאת אומרת, אם זה טוב איך שאני עכשיו, אז אני לא יכולה לשנות. נכון? אבל, כן, רגע, לא, לא. אתה חייב, אתה חייב. אתה לא חייב, רגע, אתה לא חייב. אז תעצור. אל תתקיל אותי, אני לא רוצה, מי שרוצה להתקיל אותי, אני לא מעוניין. רק דתיים, מי שרוצה דתי, שבוא תתקיל אותי, אתה לא דתי. אתה לא עם כיפה פעם. כן, שים כיפה לראש, תתקיל אותי. תתחיל להבין איזה דתי אני גם. כן. אז בעצם, כשאני אחווה שאין הבדל בעצם בין המקום של... חלק, אני אדיר עוד איך אתה רוצה לדבר עליו. בואו תקחו דוגמה, מה שהסברנו על הקונפליקט, זה גם נכון לגביו, או נכון לגבי כל אחד, למה? לא, לא, אבל למה? מהיבט אחר. מצד אחד הוא מאוד רוצה להבין, מצד שני הוא לא באמת רוצה להבין. עכשיו, מאיזה צד הוא לא רוצה להבין? מהצד שהוא אומר, זה כבר מושלם, למה שאני אתאמץ להבין אותו? למה שאני אתייחס ברצינות למה שליד אומר? המציאות כבר מושלמת, מה אני צריך להתייחס? אז הוא מסתלבט. הוא אומר, אני רוצה להתקיל אותך, כאילו הוא מצא עכשיו את הזמן, בא לפה כדי להתקיל אותי. אבל מצד שני הוא אומר, לא, אבל אני לא, אני לא רוצה להבין, אבל לא מתאים לי המציאות איך שאני, כן רוצה לשנות. כאילו מהצד שהוא חושב שזה אחד, הוא אין לו כוח עכשיו לנסות להבין, וזה מה אני עכשיו יושב ונסה להבין, אז בוא נגיד, בוא נזרום. אבל מהצד שהוא לא מבין שזה אחד, הוא אומר, לא, אבל לא טוב לי פה, אני לא רגוע, אני רוצה שקט נפשי, אני לא מסופר, אני כן רוצה להבין. והם רבים. עכשיו, מי נמצא באמצע מריבה? הוא עצמו. אתה זה אחד המנגנונים הכי גרועים שיש בעולם, שיש כמוך עוד אין סוף, שיש בתוכך שני כוחות. כוח אחד אומר, חצי גוף בחוץ אומר חם לי, חצי גוף בפנים אומר קר לי, והוא אומר לא רוצה להיכנס, הוא אומר, הגוף שאומר קר לי רוצה לצאת החוצה. גוף שאומר חם לי רוצה להיכנס פנימה, והם רבים. ושניהם לא מרוצים. אתה מבין? ושניהם מרוצים חלקית ולא, כאילו שניהם מרוצים חלקית, כי הוא מרוצה חצי מזה שקר לו ולא חם, הוא מרוצה מזה שחם לו ולא קר לו, אבל מצד שני, הוא גם שקר לו מידה, הוא רוצה לצאת, והוא שחם לו מידה, רוצה להיכנס. תמיד זה בדיוק המצב שלך, כמו של כל בני האדם, שהוא גם ממש מרוצה וגם ממש לא מרוצה, וכו' וכו' וכו'. איזה בכלל קצת לדעת אחרת? אחר כך. יש לי אקזמה בעבר. אחר כך. אני מגלה את מה זה כיף. אחר כך, תקשיב. ככה זה איתך שאני מדבר. כיף לי לדבר איתך, עושה קודם מעולם אני מדבר איתך. ואחר כך הוא בא לדבר עוד פעם. ככה ככה מתלונן עוד פעם. יש לזה עונג. גם כשאתה מדבר עם עצמך, זה גם גורם לך לכיף וגם לסבל. עכשיו בוא נתקדם. גם להיות אתה, זה גם כיף וגם סבל. כל דבר, זה גם כיף וגם סבל. זה לא חידוש. זה ידענו. עכשיו בוא נסביר את הדבר. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, אולי. שאם בן אדם עושה שלום, לא, הוא לא סתם, יש לו את התיאוריות שלו. אני מרכז את הדבר. עד שאימא אסלונן. או שלום. עכשיו בוא נתקדם, עכשיו בוא נתקדם. הרעיון הוא שאם בתוך הבן אדם יש שני כוחות, אחד אומר לו תעבוד, אחד אומר לו תנוח, אחד אומר לו מה אכפת לך, אחד אומר לו לא אכפת לך, אחד אומר לו אל תדאג, אחד אומר לו תדאג, אחד אומר לו חשוב, אחד אומר לו חשוב. הרעיון הוא שכל זמן שאתה בן אדם חכם, במרכאות, אתה רציונלי, אתה בן אדם חכם. אמרתי לה, אם זה חשוב, אתה צריך להתאמץ. אם זה לא חשוב, לא צריך להתאמץ. אז אתה לא יכול להיות גם וגם. אבל מי יכול להיות בכל המצבים בו זמנית, שאתה גם אומר, אתה יודע מה אני חושב? אני חושב שהכי טוב לעבוד, בו זמנית אני חושב שהכי טוב לא לעבוד, בו זמנית אני חושב שאין הבדל. מי יכול להיות כזה דבר? רק בן אדם לא הגיוני. אם אתה הגיוני, איך אני יכול לחשוב מה אני? זה לא הגיוני, מה? מה תחליט? או ככה, או ככה. אבל מי יכול להגיע למצב שהוא יכול גם וגם בו זמנית? מי שלא יודע. אין לו היגיון בעצם. מי שלא יודע.
אם אתה אומר, זה מה, תראה, אני בן חכם, אתה תגיד לי ככה, זה הפוך. אז תשאל, אני מסכת שלך. רגע, רגע, עכשיו הרעיון הוא, ואז נשאל את השאלה רגע. אתה יכול להיות גם פה וגם שמה, בו זמנית. אי אפשר. נכון, לא, אי אפשר. לא, מה פתאום? אני לא אוכל. זה מה שרבי נחמן אמר, רבי נחמן אמר, למה בן אדם שמתקרב לצדיק, למה הוא מתחיל להיות לו פחות כסף, למה? כי רבי נחמן אמר, הנשמה שלך רואה דברים כל כך מעניינים, לא מעניין אותו יותר הכסף. איך אתה מה אתה מצפה? גם לרדוף אחרי כסף וגם לרדוף אחרי להשתחרר ממנו. אתה בא לצדיק כדי שהוא ישחרר אותך מהרצון לכסף. אז מה אתה מצפה? שתמשיך לרדוף אחריו? איך יהיה בגלל? רגע, אני רוצה להמשיך. רגע, תקשיב. רבי נחמן אומר, אמרו, הרוצה להחכים ידרים, ילסה לדרום, הרוצה להשאיר יצפים. תחליט, אתה רוצה שכל או כסף? תבחר. אבל רבי נחמן אמר, זה רק אצל מי שהוא יש. בן אדם שהוא ישנו, אז או שאתה בצד ימין, או שאתה בצד שמאל. רבי נחמן אמר, אבל בן אדם שהוא איננו, הוא יכול להיות גם בצד ימין וגם בצד שמאל. ואין בעיה, מה אתה רוצה? אני נמצא בשניהם תמיד. בשניהם תמיד. עכשיו, זאת אומרת, אם אתה בן אדם... אני יודע שאני לא מבין. שהיא סליחה. אתה אמרת, אפשר גם להיות גם בזה שאני עובד, גם בזה שאני לא עובד, וגם בשניהם ביחד. בו זמנית. בו זמנית. ואתה תמיד בשניהם, ואתה תמיד בשניהם. אז זאת אומרת, פיזית, אתה לא יכול. מה? אתה יכול? למה לא? פיזית, אין פה. אני חושב שתהיה גם פה וגם פה. אני עכשיו גם פה וגם פה. אני לא רואה את זה. אתה לא רואה את זה. אתה לא רואה את זה. שאתה לא רואה את זה, לא רואה את זה. אבל ככה, אבל אין לי מה לדבר. הוא אומר, תראה, לי יש אמונה. האמונה שלי אומרת... אתה יכול גם פה וגם פה, כן, בחלום, בנקודה זמן כולם. לא, עכשיו. ביחד. לא, אתה לא שם, סליחה. עוד בוא, אתה רוצה לראות כאילו שאתה לא שם? אני גם פה וגם פה. לא, אני אפתח את האמונה שלי, אני אלך לשם, אני לא אראה לך, בוא תגיד לי מה אני נמצא, אני נמצא גם פה. וגם פה, ואני עכשיו יודע מה קורה שם, ואני עכשיו יודע מה קורה בסין, ואני עכשיו יודע הכל, ואני גם לא יודע בו זמנית. כן, אתה יודע הכל, הכל כל הזמן. אתה יודע כל מה שקורה, אבל בבת אחת, זאת אומרת, אתה לא יודע כלום. אתה לא יודע כלום. לא, די, אני בסדר. עכשיו בוא נסביר, תראו, הוא, אני רוצה להסביר, עכשיו בוא נתקדם. אני רוצה להבין, אני לא שואל סתם כרגע, כאילו, הוא להתנצח. כל מה שאתה עושה זה טוב, אל תדע. אני רוצה להבין. עכשיו בוא נתקדם שנייה, באפשרות של האירועים, בוא נתקדם. אני עושה פשוט, מי שיש לו שכל, תראו, איך הכל מתחיל ונגמר? הכל מתחיל ונגמר בשכל. יש שכל, שולחן. השכל אומר, תראה, יש פה שולחן. שם יש שולחן, לא אין שולחן. עכשיו אתה אומר, אני חכם, אתה לא תעבוד עליי, יש פה שולחן, שם אין. עכשיו אתה בטוח 100% שאם אני רואה שולחן, יש פה שולחן, שם אין. עכשיו, יש לך אמונה כל כך חזקה, אתה מאמין מה זאת אומרת? הנה יש, אין. עכשיו, זה עוד אמונה חלשה, זה עוד אמונה של החושים. אבל יש אמונה של השכל שאומרת, תראה, יכול להיות שזה לא פה וזה שם. יכול להיות שזה שם ולא פה. אבל השכל שזה החושים אולי מתאים אותי. אני גם. אבל השכל שלי אומר לי, שאם זה שם זה לא פה, ואם זה פה זה לא שם. זאת אומרת, אני מוכן לקבל שאולי אני טועה וזה שם. אני מוכן לקבל שאולי אני טועה ומה ששם נמצא פה. כי זה אולי החושים שלי טועים, אבל אני לא מוכן לקבל שזה גם פה וגם שם. כי בצד הגדרתו, הוא לא יכול להיות כולו פה וכולו שם. עכשיו, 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 עכשיו.